חייל שהיה שם נוסף, חייל רביעי מצוות הטנק שהוא נעדר, והערכה היא שהוא נחטף לתוך עזה. מדובר לפרסום שמו של החייל החטוף, מדובר בגלעד שליט מצפה הילה. כמו עברו 100 שנה, כל שעה קשה עליי, ודאי לא ישנה, לא עצמתי את עיניי, זה סופו של המסע, רק אותך ארצה לראות, אז אלייך אני בא, בעיניים לתושות, כי ראיתי איך קינה אותי לוקחת למקום שבני אדם איבדו הכל. חכי לי שאחזור, מחר אני בבית, נמאס לי לתקן עולם בארץ יריבה. חכי לי שאחזור, טוב להיות בבית, כולם היו אחים בדם, יפה דרך חזרה. לא רוצה להיות גיבור, לך רציתי לספר שבלילה השחור מישהו שומר, מסתתר בין עננים, אבל משאיר לנו תקווה לימים יותר יפים, ימים של אהבה. לא רוצה את הכאב שבעיניים, הכאב הזה יובס באהבה. חכי לי שאחזור, מחר אני בבית, נמאס לי לתקן עולם בארץ יריבה. חכי לי שאחזור, טוב להיות בבית, כולם היו אחים בדם, יפה דרך חזרה. מחר אני בבית, נמאס לי לתקן עולם בארץ יריבה. חכי לי שאחזור, טוב להיות בבית, כולם היו אחים בדם, יפה דרך חזרה. חכי לי שאחזור, מחר אני בבית, נמאס לי לתקן עולם בארץ יריבה. חכי לי שאחזור, טוב להיות בבית, כולם היו אחים בדם, יפה דרך חזרה.